אז קודם כל אתם יכולים להירגע. הכנס הזה לא עוסק בכלל בטכנולוגיה. הוא עוסק באנשים שבצורה מאוד מאוד יצירתית לקחו את הטכנולוגיה והשתמשו בה בשביל להשיג דבר אחד. זה נקרא עצמאות. עצמאות מבחירה. וכדי להתחיל, אני קודם כל רוצה לספר לכם סיפור. Will it blend? That is the question. I'm going to place approximately 50 marbles in a jar, and I'm going to run the ice cream cycle, which is the slowest cycle we have. Don't breathe this. בלנדטק הייתה חברת בלנדרים אמריקאית מסורתית שמייצרת בלנדרים לשוק המוסדי. ראיתם לא גם אטרקטיביים במיוחד הבלנדרים. שנים חברת מהנדסים, עד שיום אחד, לקראת סוף 2006, קיבלו החלטה, לוקחים מנהל שיווק. פעם ראשונה בהיסטוריה של החברה, סחרו לעבודה בחור בשם ג'ורג' רייט. אבל מהנדסים קצת מתחכמים, הוא בא לחברה, אמרו לו, אדוני יקר, אתה מנהל שיווק, אין תקציב, תהיה יצירתי. ויום אחד ג'ורג' רייט מסתובב בחדרי ייצור של החברה, ופתאום מגיע לאחד מחדרי הייצור ורואה נסורת על הרצפה. הוא מגיע לעובדים ואומר להם, רבותיי, מה זה? אז אומר לו, תשמע, אתה מכיר את תום דיקסון בעל הבית? אתה יודע שהוא קצת מסובב בראש? כל פעם שאנחנו מוצאים דגם חדש של בלנדר, אז הוא, איך הוא בודק אותו שהוא טוב? הוא לוקח קרשי בניין וטוחן אותם בבלנדר. באותה שנייה נפל לג'ורג' האסימון. הוא לקח 50 דולר. הוא קנה בהם ארוחה במקדונלדס, שקית של 50 גולות שראיתם בסרטון הזה, חלוק לבן, את המשקפי מגן האלה שראיתם, ודומיין www.willitblend.com. הוא לקח את תום דיקסון ואמר לו, אדוני יקר, בוא נתחיל לצלם. והם התחילו לעלות סרטונים ביוטיוב. הסרטון הראשון היה של הגולות, מאז עלו מאות רבות של סרטונים. הסרטון האחרון, דרך אגב, לא רציתי להראות אותו כי הם תחנו שלד שנקרא תלויים. הם תחנו את האייפון, את האייפד, את הכרטיסי האשראי של אשתו של, של תום, שהם היו במינוס. וכל מה שהם עשו, זה לשים אותם באתר Will It Blend, תחת שתי סקציות, Try this at home and don't try this at home. והעלו את זה ליוטיוב ואמרו לחברים שלהם תפיצו. הקמפיין, הסרטון הראשון עלה לאוויר בנובמבר 2006. התוצאות של המהלך הזה, זה עלייה נכון ללפני שנה של 700% במחירות. תום דיקסון היה בכל הטוק שואוז הכי נחשבים בארצות הברית, הוא סלבריטי על שם. והם אומרים שאת כמות שיתופי הפעולה שהם קיבלו כתוצאה מהמהלך הזה, הם לעולם לא יוכלו להעריך בכסף. הכוח הזה שנקרא הכוח של הרשת משנה את העולם. וכדי רגע לעשות לכם סדר בכל הדברים האלה, אני רוצה להסביר בצורה פשוטה מה זה. פעם היה עולם של קוד פתוח וקוד סגור, לא ניכנס לזה. תוכנות בבעלות פרטית ותוכנות בבעלות, אבל שמותרות לשימוש לכולם. על הבסיס הזה פיתחו תוכנה חופשית. תוכנה שכל בן אדם רשאי להשתמש בה גם לצרכים מסחריים, לשנות אותה, בתנאי שהוא משתף את כל יתר המשתמשים בתוכנה. קהילה. העולם הזה הולך לאט לאט ומתפתח, ובשנים האחרונות נוסף כוח ענק אדיר. הוא נקרא כוח הרשת. שלוקחים ומחברים את הכל ביחד. את הפלטפורמות של התוכנה, את הפלטפורמות הטכנולוגיות, את המוצרים, עם יוטיוב וגוגל ופייסבוק ולינקדאין וכל הדברים האלה, מקבלים כוח אדיר. זאת נחשבת התעשייה הכי גדולה שיש בעולם. היא מתפתחת בקצב הכי מהיר שיש, ואין לה שום גבולות. הגבול היחידי הוא בדמיון שלנו.
יש שם כוח אדיר, צריך רק לדעת לנצל אותו, אפשר לנצל אותו להכל. ובואו נסתכל רגע מה השינוי הגדול. אחד, העולם הזה ביטל לחלוטין את חסמי הכניסה הכלכליים שהיו בהיסטוריה של העולם, כי אין יותר בעלות על אמצעי ייצור, אין יותר פאודלים שהם בעלי קרקעות והריסים, אין בעלי הון שהם בעלים של אמצעי הייצור, הכל נגיש לכולם. זה כמעט ולא עולה כסף, וזה אם זה עולה כסף, זה כסף שמגיש לכל בן אדם. הרוב לא עולה כסף. אם פעם היה לנו במרכאות את הענקים הרשעים, היום הכוח עבר לגמדים השמחים. בן אדם מהבית יכול להיות אימפריה יותר גדולה מכל חברות הענק בעולם. הידע כולו הוא זמין, הוא שיתופי, הוא קהילתי. אפשר לקרוא אותו, אנשים עוזרים אחד לשני, לא קיים בעולם הזה שאלה שתעלה לכם בראש ולא תיכנסו לאיזשהו פורום ומישהו ייתן לכם תשובה. הצורת שיתוף הזאת היא משהו מדהים. דרך אגב, כל האנשים שמתעסקים בקוד פתוח ותוכנה חופשית הם אנשים מאוד מאוד ערכיים. משהו מאפיין את כל התעשייה הזאת. הדבר השני שקורה נקרא מעבר לכלכלת זנב ארוך. long tail בשפה המקצועית. אני לא אכנס לכל העולם הזה, אבל קרו שני שינויים בשנים האחרונות כתוצאה מהעולם הזה. אחד, פעם התרבות הייתה צריכת להיטים. למה? הייתה מגבלת שטח מדף. אנשים שהיו בעלי שטח המדף או היו בעלי אינטרסים מסחריים לא יכלו לשים על המדף, ולכן אנחנו קנינו רק את הלהיטים. עידן האינטרנט ביטל לחלוטין את עניין שטח המדף. אמזון היא דוגמה למשל לביטול שטח המדף, זה קיים בכל תחום, תחום המוזיקה למשל, ובסופו של דבר העולם עובר מצריכת להיטים לצריכה של נישות. לא משנה מה הטעם שלי, מה אני רוצה, תמיד ימצא מישהו בקצה השני של העולם שמייצר את זה, אני אקנה ממנו או יגיע אליו דרך האינטרנט. תתי ותתי מוצרים ומשפחות של מוצרים. והאמירה שמאפיינת את עולם הכלכלה החדשה הזה אומרת שבעסק שלא ידע להמיר את המוצר שלו מאטומים, אותם מרכיבים של יחידות פיזיות, לביטים, בסופו של דבר לא ישרוד את המהפכה. הדוגמה הכי פשוטה זה תעשיית המוזיקה. פעם היו תקליטים, דיסקים וכולי, היום הכל אלקטרוני. הגבול מה אפשר להפוך לאלקטרוני, או מה כן אפשר מהתעשיות המסורתיות להשתמש בו גם בדרכים אלקטרוניות, הוא טמון רק בחשיבה. כל כלכלת העולם הולכת לדבר הזה. והדבר האחרון הוא הגדלת פוטנציאל השוק. בסופו של דבר, המהפכה הזאת אפשרה לכל אחד בעולם להיות נגיש לשוק העולמי לחלוטין בלי חסמים ובלי עלויות. הדבר הנוסף שקרה, המהפכה השיווקית, השיווק השתנה לחלוטין, כל כלי השיווק זמינים לכולם בעלי עוצמה אדירה, מי שידע להשתמש בהם לא צריך כסף. הוא צריך common sense ונחישות, הוא יכול להגיע ולעשות כל דבר. ואני אתן לכם רק דוגמה נורא פשוטה, לשנים האחרונות, בערך בשבע שנים האחרונות, נוספה לעולם שורה שלמה של מקצועות שלא היו קיימים אף פעם. אם אני אלך לתחום השיווק, SEO, אופטימיזציה למנועי חיפוש, אותם אנשים שמקדמים אתרים בגוגל, SEM, Search Engine Marketing, זה המילה היפה לאותם אנשים שמשתמשים בפלטפורמת האדוורדס, המודעות מילים של גוגל, של לתת לאנשים שירותים מקצועיים, Affiliates, אותם אנשים שיודעים להביא תנועה לאחרים דרך האינטרנט ודרך זה לגזור אחוז מהמחירות. דרך אגב, יש אנשים שעושים מזה כסף שאנשים בכלל לא מבינים על מה מדובר. כתיבה לגוגל, כתיבה לפייסבוק, דפים ואפליקציות לפייסבוק, אתרי אינטרנט, אתרי סלולר. לאט לאט זה נהיה יותר ויותר נגיש, יותר ויותר חינמי, יותר ויותר קל. בעולם התוכנה, אלה ואחד אנשים לוקחים מוצרים או שירותים לשיפור איכות החיים. ועוד אלף ואחד אנשים לוקחים את הדברים האלה והופכים אותם ככלים לשיפור יעילות עסקית. לא נתתי דוגמאות כי זה אין סוף. אפשר לעשות הכל. ומה אתם יכולים לעשות עם זה? הכל. אחד, להבין שיש עולם שלם ונגיש לכולנו. להתחיל להתעניין, לקרוא, לחפש, לשאול, הוא כל כך גדול שכל אחד ימצא את מבוקשו שם, ובעיקר לנצל את
המנוף השיווקי, המנוף העסקי והמנוף הזה יזמי. אפשר לעשות הכל כמו שתראו בהמשך הערב הזה שלנו. ולסיום, אני רוצה לתת לכם רעיון לחשיבה. בשנת 1999, סטודנט שוויצרי שסיים את לימודיו, השם הפרטי שלו סמי, אני לא מנסה אפילו לבטא את השם המשפחה שלו, הלך לעבוד בחברת פרסום. הוא פחות הכיר את העולם העסקי והקודים שם, ויום אחד הזמינו אותו למפגש עם לקוחות יפנים. מטעם המשרד הוא התלהב, קנה חליפה, קנה עניבה, קנה חולצה, התלבש יפה למפגש, הלכו למפגש, ופתאום אחרי המפגש העסקי אמרו לכולם, רבותיי, אתם מוזמנים לטקס תה יפני, מסורתי. והם נכנסים לחדר, וצריך לחלוץ נעליים. עכשיו הוא בכלל לא חשב על הגרביים, והוא לבושתו הרבה נאלץ לחלוץ נעליים עם כולם. וכמובן שהגרביים היו הבוהן בלטה, כמו שקורה אם אנחנו לא שמים לב. והוא קול ואומר, הסתכלתי על אנשים שמסביב, כולם ניסו לשבת בישיבה מזרחית שלא יראו את הכפות רגליים שלהם. אני אומר, אני לא מספיק גמיש, לא הצלחתי. מהסיטואציה הזאת, הבחור הלך ובדק את השוק, והוא הקים אתר אינטרנט שנקרא blacksocks.com. האתר הזה עשה דבר אחד בלבד. אחרי שהוא בדק את השוק והבין שאנשי עסקים שוויצרים לובשים חליפות או שחורות או אפורות, הדבר היחידי שמתאים לזה זה גרביים שחורות, והוא בדק וראה שאנשים שונאים לקנות גרביים, בייחוד גברים. אתה עושה מנוי, הוא חישב שאתה כל ריבון צריך לקבל 3 זוגות גרביים, אתה משלם בכרטיס אשראי, ואתה מקבל בדואר את הגרביים שבחרת, רק שחורות, תרצה מלייקרה, תרצה מכותנה, תרצה ככה, לפי המידה שבחרת. בשנה הראשונה האתר הזה עשה $1,000,000. ראש ממשלת שוויץ וחצי פרלמנט היו מנויים באתר. אני נכנסתי לאתר הזה לפני ההרצאה, והיום הם גם מוכרים תחתונים ועוד כמה סוגי גרביים, וזה אימפריה שהיא לא תאומן. מהבנה של הכוח של העולם הזה, חשיבה יצירתית וללכת לבעיות השוק. תיקחו את הרעיונות האלה ואת כל מה שתשמעו הערב ותתחילו לחשוב, תתחילו להסתכל. אני מבטיח לכם, למי שיהיה מספיק נחוש ויצירתי, אתם תשנו את העתיד שלכם לחלוטין. תודה רבה.